אלסה? את יודעת את החומר, די לקרוא מאמרים, נעולה בחדר כל היום, בני מקום לזמן עם חברים. היו לנו ביחד תקופות יפות, היום הסתם רקובה. את יודעת את החומר, נתתי כתוב מתומר. תומר לא איתי בשיעור הזה. אוקיי, ביי. אלה כפפות עם פתקים. את זוכרת? שולפת, לא להתגלות. את יודעת את החומר, יאללה קחי טיפה אוויר, הגיע הזמן לנוח ולנשום, אז בואי ונצא לקרוע את העיר. נשיג את כל החתיכים, שמתי לך מטען בחדר, שיתפוצץ אם לא תצאי תוך 5 דקות. הם יגלו! זה שקוף, לא? תרגי, נשמה, שחדנו את הבוחנת, תהיה בסדר. לא, זה לא מוסרי. באמת. לרמות זה אסור. איזה סחית. אלסה? מתי תצאי החוצה? מה כבר עשיתי לך כלבה? אפילו לא נתת לי מפתחות, גלי אז לפחות קצת הבנה. יש בעולם שלנו גם עוד דברים, לא הכל זה הציון. את יודעת את החומר,